אנחנו בשביעי לאוקטובר התעוררנו בעצם לכל האזעקות, כמו כל משפחה רגילה. עד מהרה ותוך כדי שאנחנו מדליקים את מכשיר הקשר, אנחנו מבינים את גודל האירוע. גודל האירוע היה משהו שלא הכרתי ולא דמיינתי. אנחנו שומעים בגל על שוטרים הרוגים, על שוטרים שנפצעים, על מחבלים, ומיד כבר מוכרזת על ידי מפקד המחוז, הופעלה פקודה, פרש פלשת. אני יכולה לומר שזו פקודה שאנחנו תרגלנו אותה, אנו מכירים את הפקודה, שנים שאנחנו מתרגלים, לא הופתענו, העוצמות הפתיעו אותנו, אבל לא הופתענו. אנחנו כארגון ידענו לאן אנחנו יוצאים, ואני קיבלתי החלטה לצאת מהבית. כמו שאמרתי, אני גרה באופקים, עליתי על שכפ"ץ, אספתי איתי עוד שוטר, ופשוט יצאתי ומצאתי את עצמי מפקדת על כל הזירות בעיר אופקים. זירות קשות עם בני ערובה, תוך חילוץ של משפחה אחרת של בני ערובה שהיו כלואים במשך שעתיים וחצי עם מחבלים. לחימה מאוד קשה ועיקשת, הרבה חוסר ודאות של מה שקורה מעבר. אני יכולה להגיד שמהתרגולים שלנו אנחנו ידענו לשמור על, אנחנו מימשנו את האחריות שלנו בתחום הבט"פ. אנחנו גם זלגנו מעבר לתחום הבט"פ שלנו ומצאנו את עצמנו במלחמה מאוד עיקשת בשטחים שהם לא שלא בתחום אחריותנו. עמדנו כחומה באמת ניצבת מול פלישה של אלפי מחבלים שבאו, ואני יכולה להגיד, וכמו שאמר מפקד המחוז וירשה לי להשתמש במה שאמרת, המחוז הדרומי בעצם קבע את קו ההגנה של אותם מחבלים. אנחנו ידענו בוודאות שיש על אותם מחבלים מפות, שהם היו צריכים להגיע לעוד מקומות, ואם אנחנו, וכמובן לא רק אנחנו האזרחים והחיילים, כל מי שיצא מהבית ויצא להילחם, אם לנו קובעים את הקו הזה, בסופו של דבר הם היו זולגים. בסופו של דבר האמצעי לחימה שלנו היו מעוטי, כאילו היו לנו נשקים קצרים, נשקים ארוכים, היו רגעים שכבר צעקנו בגל שיביאו תחמושת, עד שגם הצליחה להגיע, כי עם מה שהמחבלים הגיעו אנחנו היינו קטנים מולם. אבל אנחנו ידענו דבר אחד, משם הם לא יוצאים. אנחנו ידענו שבסופו של דבר אנחנו נחזיק את העיר, נחזיק את כל קווי הגנה, שבסופו של דבר אנחנו נוכל לתפוס את הפיקוד ולהשתלט. היו מעל 50 זירות לחימה, 50 זירות לחימה שפיקד מפקד המחוז יחד עם עוד מפקדים, תוך אמונה בכל מפקד ומפקד שבסופו של דבר בא ונתן את הדוגמה האישית ואת החתירה למגע והוביל אחריו עוד אנשים, וכל זה לצד חברים שנהרגים ומפקדים ושוטרים שנשברים לנו מול העיניים, ואנחנו צריכים להמשיך. אני באופן אישי מצאתי את עצמי נשברת אי שם בערב אחרי ששמעתי ששוטרת שלי גם נהרגה, אבל אספתי את עצמי כמה שיותר מהר. הבנו מהר מאוד את גודל האירוע. גודל האירוע היה גדול, אבל בסופו של דבר הייתה פריסה מאוד מלאה של כוחות שידעו להשתלט. אני מצאתי את עצמי גם בהערכת מצב, פקד המחוז הגיע להערכת המצב, אפרופו דיברנו על נשים, עצם האמונה שמפקד המחוז נתן והשוטרים בשטח שבאו, אז זה כבר לא השיח נשים או גברים, זה בסופו של דבר כולם יצאו ונלחמו, ועצם זה שלא מינו מעליי מפקד בכיר יותר ונתנו לי להמשיך, אז זה גם משהו שבסופו של דבר נתן את הכוח. משטרת ישראל כארגון בשישי לעשירי ובשביעי לעשירי היא אותה משטרה. ה-DNA הוא אותו DNA, היינו כאלה לפני זה, אנחנו מחכים גם ליום של אחרי, אנחנו עדיין נהיה שם, אנחנו עדיין נאכוף, אנחנו עדיין נהיה שם בהפגנות, במחאות, אבל אנחנו נהיה עם אותו דבר, אותו DNA, אז נכון שהיום אנחנו נתפסים אחרת ואני שמחה על כך, אבל לעולם חשוב שידעו שמשטרת ישראל היא משטרה חזקה וארגון חזק, ואלו השוטרים, יש לנו משימה לא פשוטה עם הדור שמתגייס, וזה התפקיד שלנו עכשיו בעצם, לחנך את הדור החדש הזה, ולהכניס בו ולהשריש בו באמת את ה-DNA. תודה.